טוב. אולם יש, עושים לה כמעט, צלם אותו, משום לרבנות? הסתבכנו. למה הסתבכנו? אני מזיכון, את מבאר שבע, אנחנו גרים בתל אביב ומתחתנים בשרון. באיזה עיר אנחנו נרשמים בכלל? סליחה שאני מתערב. מתחתנים? כן. חב"ד בקמפוס, בדיוק כאן, בשבילכם. ללוות אתכם בכל התהליך, מהרישום נישואים ועד שבירת הכוס תחת החופה. רוצים לשמוע עוד? כל נושא רישום נישואים לפעמים נשמע מורכב לסטודנטים, ובשביל זה אנחנו כאן. נמצא איתנו הרב ישראל, שליח חב"ד בקמפוס, שישב איתכם וירכז את כל הנתונים הרלוונטיים מול הרבנות. שתי דקות וסיימתם. בואו נמשיך. סטארט-אפ. וכך מכניסים מימד נוסף של רגש והרפתקה לתוך הזוגיות. וואו. מבקדרת לי חמודה. לא סתם. היא תקבע איתך את הדרכת קלות בכל מקום שרק נוח לך, בבית או במכללה באיזה כיתה, ואין לי ספק שכל הליווי הזה יעיף לכם את הזוגיות למקום אחר לחלוטין. דווקא נשמע לי טוב. אותו שליח חב"ד בקמפוס ילווה אתכם מתחילת התהליך ברישום נישואים ועד שבירת הכוס תחת החופה. חופה? עלינו. הרב? עלינו. והטבעת? עליך, עליך. עליי, עליי. תנו לנו להוריד לכם את הלחץ ולסגור לכם את הפינה ולארגן לכם חתונה יהודית בכיף, על פי כל הכללים וההנחיות של הרבנות הראשית לישראל.